כל דודי דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. קדוש ברוך הוא דופק. איך דופקים בהתחלה? בנימוס, נכון? בדרך ארץ. לא שומעים. לא שומעים. לא שומעים. לא שומעים. לא שומעים. בסוף הוא פורץ את הדלת. כשלא שומעים, אין ברירה, פורצים את הדלת. בהתחלה הקדוש ברוך הוא דפק לעורר אותנו שנשוב בתשובה. דפיקות קלות. לא שמענו. מה היו הדפיקות? שלח לנו את הפלסטינים שיזרקו עלינו אבנים. אנחנו נוסעים לתומנו לטייל, ועומדים פלסטינים, לוקחים אבנים וזורקים על מכוניות. טיק טיק, טיק טיק, טוק טוק טוק, טיק טק, טרח טרח. לא מבינים, לא מבינים. הקדוש ברוך הוא רואה כמה שבועות לא מבינים. פתאום פלסטינים לוקחים סכינים, מחכים לאנשים ודוקרים אנשים. מבינים? לא מבינים. אתם מבינים? מה הם עושים? לוקחים בקבוקי תבערה וזורקים על מכוניות, שורפים מכוניות. הבנו? לא הבנו. לא מבינים מה, דוש דופקים, אנחנו בכלל לא קולטים. הרעש מפריע לנו, אנחנו לא קולטים. מה קרה? התחילו לקחת נשק קל. התחילו לראות באנשים בנסיעה. מה זה? אין שדה. אחרי כמה ימים, טרר, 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 יריות תת מקלעים. דופקים, דופקים כדורים. לא מבינים, לא מבינים, לא מבינים. פתאום הם מחליטים להתפוצץ, בא להם להתפוצץ. אנשים חיים, בא להם להתפוצץ, מה זה? מה? הולכים לאיזשהו מקום, פאח! אנחנו מבינים? לא מבינים, לא מבינים, לא מבינים. לא מבינים, אז הם יורים קסאמים. אולי תבינו, קסאמים. התשקורת לא אומרת קסאמים, אומרת פצמרים. משהו קטן. פצמר. פצמרצ'יק. כלום זה פצמר. הבנו? לא הבנו. מה עכשיו? טילים! טילים! טילים. נו, ועכשיו אנחנו כן מבינים? גם לא מבינים. לא מבינים. אז מה אנחנו מחכים? מה אנחנו מחכים? הפסקת אש, אה? אתם חושבים מי הפסקת אש? חריט בריט. אין הפסקת אש. אין הפסקת אש. אין שביתת נשק. הכל זה רק המתנה, התארגנות, שיפור עמדות, כמו שאתם רואים, שהם מתקדמים והם נהיים יותר מתוחכמים. והמצב נהיה יותר גרוע ויותר גרוע, וקשה לצהל לנצח אנשים עם אבנים, עם קסאמים ועם טילונים, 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 לא, לא מצליחים. אמריקה הגדולה לא יכולה על בן לדן אחד. ישראל, מעצמה מזרח תיכונית, לא יכולה על נסראללה אחד. יש עדה. מה זה? איך יכול להיות דבר כזה? אתם יודעים למה זה? למה זה? למה זה? למה זה? מה? למה? פתאום כולם חכמים, כולם נבונים. אל תדאגו, מרוב דפיקות בסוף לא תהיה לנו ברירה, נצטרך להבין למה. כשהם יגיעו לכאן, וואו, איך אנחנו נבין.